לכם, לילה טוב. אנחנו פותחים עם סיכום חדשות היום, יממה לאחר הפלת חוק האזרחות והלילה הלבן בכנסת. עדיין בשעה זו הרבה מאוד בלגן בכנסת. היום התקיימה פגישה בחדרו של חבר הכנסת ניר אורבך בין האופוזיציה והקואליציה. יושבת ראש הקואליציה עידית סילמן ביקשה ממרכז האופוזיציה לוין להפסיק לתקוע את הקמת הוועדות, ובנוסף לאפשר להאריך מספר חוקים והוראות שעה שפג תוקפן בקרוב. לוין ביקש לשנות את החוק לפיצול הליכוד, כך שארבעה חברי כנסת לא יוכלו לפרוש כסיעה עצמאית, אלא שישה או שבעה חברי כנסת. הצדדים לא הצליחו להגיע להסכמות, ובכלל, כרגע, במליאת הכנסת, הרבה מאוד בלגן שאנחנו נרחיב עליו בהמשך. היועץ המשפטי לממשלה החליט הערב להעמיד לדין את חבר הכנסת דוד ביטן בגין עבירות שוחד בשבע פרשות שונות בסכום כולל של 715,000 שקלים, ובעבירות הפרת אמונים, הלבנת הון ועבירות מס, אותן ביצע לכאורה במסגרת תפקידו בעיריית ראשון לציון ובמהלך כהונתו כחבר כנסת. עוד הוחלט להעמיד לדין 10 מעורבים נוספים בפרשה. עורכי דינו של חבר הכנסת ביטן מסרו כי הוא סמוך ובטוח כי בתום ההליך המשפטי בית המשפט יגיע למסקנה המתבקשת כי לא נפל כל פגם או פסול במעשיו וינקה אותו מכל רבב. הקורונה ששבה אלינו, קבינט קורונה סיים את הדיון הערב ללא החלטה על אף העלייה בתחלואה. בזמן הדיון, בצד לא שגרתי, ראש הממשלה נפתלי בנט אפשר לשרים לזמן לדיון מומחים חיצוניים כדי שיביעו את דעתם. כל החלטה שהשרים יקבלו תיכנס לתוקף רק בעוד שבוע כדי לאפשר לציבור זמן להיערך לכך, כך לפי דברי הממשלה. מחר צפוי משרד הבריאות להמליץ לחברי קבינט הקורונה לחייב בדיקת קורונה לכל השבים מחוץ לארץ 4 ימים לאחר שובה מכל היעדים. טוב שנזכרו. ובנוסף ימליצו על הרחבת הבידוד לכל מי שיחזור ממדינות עם אזהרה חמורה לתחלואה בקורונה, ולא רק ממדינות ספורות שמוגדרות כיום ממדינות אדומות. יש גם בשורות אופטימיות. מחקר שנערך במרכז הרפואי שיבא בשיתוף אוניברסיטת הרווארד הוכיח שבני אדם שהתחסנו נגד נגיף קורונה לא רק נדבקים פחות, אלא גם מדביקים פחות. עוד עולה מנתוני המחקר שיעילות החיסון של פייזר עומדת כעת על 90%. חבריו ליחידה של הדר גולדין, זכרו לברכה, המוחזק בשבי חמאס, יעמדו לדין משמעתי. כך הוחלט בהחלטה אולי שנויה במחלוקת של צה"ל. ההחלטה התקבלה לאחר שהחברים ליחידה התראינו והעבירו ביקורת על הממשלה שלא עושה מספיק כדי להשיבו. צור גולדין, אחיו של הדר, הגיב בחשבון הטוויטר שלו ואמר: מבירור ראשוני אני מבין שהם עמדו בכל הנהלים ומטרת הכתבה הייתה חיובית בלבד. עוד הוסיף גולדין: הצד הפזיז של דובר צה"ל נגד החברים של הדר בעייתי מאוד, ואני מקווה שיתוקן. תודעתית המסר הוא שדובר צה"ל בוחר להילחם בחיילים ולא להילחם על חיילים. ערב השבעתו לתפקיד נשיא המדינה, יצחק בוז'י הרצוג הגיע הערב עם רעייתו לרחבת הכותל המערבי לתפילה ולהטמנת פתק בין עבדי הכותל. מחר יושבע הנשיא החדש, ה-11 של המדינה, והנשיא ראובן ריבלין יסיים 7 שנות כהונה. אנחנו נשדר כאן החל מהשעה 15:00 את טקס השבעתו של הנשיא הנבחר. לסיום, מכת המדוזות בחופי ישראל. בתוך 3 ימים, 10 ילדים הובלו לבית החולים איכילוב עם פגיעות קשות כתוצאה מצריבת מדוזות. על פי הדיווח, חלק מהילדים הושפזו במצב קשה. חלקם הגיעו עם כוויות ואף חשש לפגיעה באיברים פנימיים. אחד הילדים שהובל לבית החולים סובל מזיהום פנימי בחלקי גופו. על פי הערכות, מאות אלפי מדוזות צפויות להמשיך להגיע לחופי ישראל בשבועות הקרובים, אז מתרחצים יקרים, שמרו על עצמכם. לסיום, תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית עד בהיר, תחול עלייה קלה במידות החום, בעיקר בהרים ובפנים הארץ. צפויה הכבדה בעומס החום, בחמישי עוד עלייה קלה, ורק בשבת ירידה קלה בטמפרטורות. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר לילה טוב לכתבנו הפוליטי-מדיני אלעד ביטון רוזן. שלום, שלום, לילה. בוקה ומבולקה בכנסת, מה קורה כעת? עוד חוק נפל. כן, ממשלת שמאל משכה את החוק שלמעשה שירות הביטחון, שאמור להסדיר גם את השירות הלאומי ועוד דברים נוספים. ואנחנו עדים באמת לפרסה, אבל העניין הגדול יותר שקרה הוא לפני כחצי שעה, מאיר יצחק הלוי, חבר הכנסת מתקווה חדשה,
מגיע בבגדי אבל, שעתיים אחרי שקבר את אחותו, לאחר שמתקשרים אליו מהסיעה, ואומרים לו, למרות שיש הסכם כיזוז עם האופוזיציה, אנחנו מבקשים שבכל זאת תגיע ותצביע ביחד איתנו, לדעתי גם יש לנו את הסרטון. רגע, בואו נסביר רגע. חבר הכנסת מאיר הלוי בעצם כוזז, האופוזיציה הסכימה להתכזז איתו, בגלל שזה באמת עניין אישי, וברור שאם אחותו נפטרה אז יקוזזו איתו. ואף על פי כן, הוא הגיע למליאה, אז זה הניסיון לרמות. שיהודה גליק היה חבר כנסת מטעם הליכוד ואשתו נפטרה, בזמנו יואל חסון סרב להתכזז איתו. אז שהשמאל היה באופוזיציה, סרבו להתכזז איתו. הפעם הליכוד אמרו, יש לנו לראות את זה. כן, הנה. היה כאן כיזוז שביקשתם. מה שבעצם התברר, שאחרי שסוכם על כיזוז עם חבר הכנסת מתקווה חדשה, הוא הגיע בכל אופן, ולכן בעצם זה סוג של גניבת קול, מפני שהאופוזיציה התכזזה איתו. זה הפרת הסכם, זה מעשה שלא יעשה במישור הפוליטי. אני לא יודע אם אפשר לתרץ את זה, אבל מה שהם טוענים זה שהכיזוז היה צריך להיות עם חבר הכנסת בן צור משס, שזה נכון, אבל הקואליציה, יותר נכון, חברת הכנסת גילה גמליאל, אמרה שהיא לא יכולה להגיע להצבעה הראשונה, אז אמרו, אין בעיה, בן צור תישאר עוד קצת, וברגע שגילה גמליאל תגיע, אתה תצא החוצה. התכוונו לעמוד במילתם, התכוונו לעמוד מאחורי הסיכום עם הקואליציה, ואז קרה מה שקרה, ראינו את חבר הכנסת מאיר יצחק הלוי מגיע בבגדי אבלות, שעתיים לאחר שקבר את אחותו זכרה לברכה, מצביע ביחד עם הקואליציה. למרות זאת, וכפי שהתחלנו את הדיווח, רע"מ הודיע שהיא נמנעת בחוק שירות הביטחון, ולמעשה הקואליציה משכה את ההצבעה. אוקיי, אז רגע, תכף נדבר על העניינים היותר המהותיים בעניין החוק עצמו, אבל יריב לוין מצייץ בטוויטר, זה אירוע חסר תקדים בכנסת. אני מנסה להבין ממך, ממה שאתה מבין ומה שראית, האם זה נעשה בתום לב, או שזה היה בכוונה להגיד, בואו תתכזזו איתנו ואחר כך להופיע. כי זה קצת, זה משונה. בפועל היה כיזוז מצידה של האופוזיציה, עם זה אי אפשר להתווכח. אני לא בטוח שבאמת משנה מי החבר כנסת המקוזז. הם טוענים שזה צריך להיות לפי השם שמסרתם לנו, זה שטויות במיץ. עוד עובדה, בפועל, ברגע שהתקשרו מהסיעה וביקשו ממאיר יצחק הלוי להגיע לסיעה, היו שני חברי כנסת שנעדרו מהאופוזיציה, גם צחי הנגבי וגם גילה גמליאל. זאת אומרת שלא היה איזשהו מצב של הפרה בתוך המליאה, ועם זה אי אפשר להתווכח. בסופו של דבר, אני חושב שאם אני יכול גם להגיד דעתי האישית, להתקשר לאדם שהוא אבל בשבעה, שעתיים אחר שקברת אחותו, תהיה הסיבה אשר תהיה, ולהגיד לו, תגיע לפה, אנחנו רוצים שתצביע על חוק שירות הביטחון, לא מדובר על יציאה למלחמה ולא על שום דבר אחר, זה מעשה שלא עושים אותו, ולצערנו הרב, התמונה הזאת תיזכר כן, להרבה כן. שנים. אפשר להגיד שהקואליציה הזאת בפאניקה. זה מה שנראה מהימים האחרונים. ובואו נעבור לעניין החוקים. בעצם עוד חוק, מה קורה עם החוק הזה? על מה הייתה הצבעה ומה... חוק שירות הביטחון משכו אותו כדי שהוא לא יעלה להצבעה ויפול. ברגע שהוא עולה להצבעה ונופל, אי אפשר להעלות אותו אחר כך חצי שנה קדימה, אז למעשה הקואליציה מתקפלת, מושכת אותו, ותנסה להעלות אותו בזמן אחר. מה המהות של החוק הזה? החוק למעשה מסדיר את כל סוגיית השירות הלאומי, מי חובה לו לעשות, מי לא חובה לו בעצם לבצע שירות לאומי. שירות לאומי / צבאי? לפי מה שאני מבין זה חוק שירות הביטחון הוא גם וגם, אבל היום בהצבעה, אם אני מבין נכון, אל תתפסו אותי במילה, זה התעכב על שירות לאומי, ולכן רע"מ אמרה שהיא נמנעת, כמובן כדי שחלילה לא תצביע בעד ותגרום לכך שצעירים ערבים ישרתו את המדינה, ולמעשה, כמו שאמרנו, די מדהים, די מדהים מה שקורה. הקואליציה מושכת את החוק, וזה הפסד נוסף. לילה שני ברציפות, וצריך גם להגיד ביושרה ובהגינות, שנראה כרגע מהצד לפחות, שהאופוזיציה מפוצצת מוטיבציה. היום אנחנו פרסמנו בסיפור המרכזי, שהייתה פגישה בין עידית סילמן ליריב לוין, שלבסוף הצד של האופוזיציה אמר,
אנחנו לא מוכנים לסוב לאחור, אנחנו ממשיכים במלחמה הפוליטית שלנו, וכנראה שעוד צפויים לנו לפחות עוד מספר ימים כאלה בכנסת ישראל. טוב, בוא כמה מילים, אנחנו גם כמובן נרחיב על זה בהמשך עם הפרשנים שלנו. הלל, כמה מילים על המאבק בקורונה ששבה אלינו. אז נתחיל מהסוף. קבינט הקורונה החליט שלא להחליט. אמרנו את זה ביום ראשון על ישיבת הממשלה. אתמול אמרנו את זה על ההתייעצות של הבכירים ביחד עם ראש הממשלה בנט. והיום לצערנו הרב, אנחנו אומרים את זה על הפורום המצומצם ביותר, בו עד כה יקבלו החלטות קורונה משמעותיות בכדי לבלום את המגפה. קבינט הקורונה נסגר, ננעל, לא קיבלו בו שום החלטה. ולצערנו הרב, עדיין נדבג פתוח, עדיין יש שם מחדל של כניסת אנשים מאומתים מבלי שמקבלים את תשובה לבדיקות. על 500 נדבקים, החולים הקשים ממשיכים לעלות. ומה עושה ראש הממשלה בנט היום? מאשים את הממשלה הקודמת בענייני הקורונה. כן, הוא רק שוכח דבר אחד. די מדהים. שכאשר הוא הושבע להיות ראש ממשלה, המספר חד ספרתי של מאומתים, וכל היישובים במדינת ישראל היו ירוקים, המצב הזה תוך 3 שבועות פשוט התהפך. הלל ביטון רוזן, תודה רבה שהיית איתנו, וכמובן, אם יהיו דרמות נוספות, אתה תפריע לנו באמצע המהדורה. אנחנו עכשיו לפרשנים שלנו, עורך העיתון בשבע, עמנואל שילה, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, לילה טוב, ושלום לדורון כהן, עורך מעריב. שלום, לילה טוב. חברים, הקואליציה הזאת לא מתנהלת, לא מצליחה להתנהל. אני מניחה ששמעתם לפחות חלק מהדברים של הלל. עוד חוק נופל, להביא חבר כנסת רגע אחרי שהוא קבר את אחותו, לא עלינו, כדי להצביע. אבל אני רוצה, לפני שתגיבו, שכולנו נראה דברים שאומרת איילת שקד במליאה הלילה לפני ההצבעה של, על חוק האזרחות שכזכור נפל. הנה. אני רק רוצה להגיד שמי שפגע באינטרסים של מדינת ישראל זה בצלאל סמוטריץ', בעיקר הוא וראש הממשלה בנימין נתניהו. 1600, הוועדה הומניטרית תבחר 1600. אוקיי, זה מה שהיה, זה מין תחושה של הדבר לא בשליטה, לא עמנו, איך אתה רואה את זה? לגבי ההצבעה בנושא האזרחות, בנושא איחוד המשפחות, אין ספק שהקואליציה נפלה, נחלה מפלה, וזה מפלה כפולה, כי מצד אחד הם התבזו בכך שהם הציעו הצעה מאוד מרחיקת לכת ומאוד בעייתית כדי להשיג את התמיכה של מרץ ורם, ובסופו של דבר כשהם השיגו את התמיכה זה לא הועיל להם, זה לא הספיק, אז בוודאי שזה מפלה לקואליציה. האם אנחנו הולכים לראות כאן התפרקות? האם מה שאנחנו רואים הערב זה איזה סוג של אובדן, המשך אובדן שליטה? אני חושב שצריך לחכות ולראות. אין ספק שיש כאן איזושהי טלטלה מסוימת שמעמידה בסימן שלה את המשך יכולת התפקוד של הקואליציה הזאת, שהיא קואליציה טלאים, מלאה ניגודים, ובאמת מלכתחילה היה די ברור שלא יהיה קל לנהל קואליציה כזאת. כן, דורון, איך אתה רואה את זה? טוב, אם חשבנו שאחרי 4 מערכות בחירות, הכאוס הפוליטי כאן ייפסק, אז לא. גם אין, כשאין בחירות, אין עדיין ריפוי, איחוי ו... לא, גם כשיש ממשלה, אנחנו רואים כאן את הכאוס הפוליטי, את הטוב ועבור במלוא וזו, וזה רק ההתחלה, וזה מדהיג. אז אני כבר לא בקטע של הממשלה תתפרק או לא תתפרק, זה כבר בקטע שהמדינה תתפרק, כי משחקים עם החוק הזה. בסופו של דבר, גם ככה החוק הזה הוא לא בדיוק יציב. בהתחלה דיברו שהוא בגלל הטרור, בגלל האינטיפאדה השנייה, בגץ כבר רשם להם שם הערת אזהרה, אתם בכלל מתכוונים לדמוגרפיה, וזה עלול לחזור לידיים של בגץ, עם הכאוס הפוליטי יימשך, ואנחנו יכולים אשכרה לחזות פה בסוג של זכות שיבה. זה כבר לא צחוק, כל הדבר הזה. זה במאקרו.
בקטע של המיקרו, אני חושב, תראי, אני הייתי בדעה, אני גם אמרתי לך, שבמסגרת המערכה הזאת של האופוזיציה נגד הקואליציה צריך לסגת כדי לתקוף. זאת אומרת שהם כן היו צריכים להיות עם הקואליציה בחוק הזה כדי לתקוף אחר כך בהגירה. אבל מה שהילד שקד עשתה לפנות בוקר, אני חושב שזה שער עצמי. אם אני גם שיניתי דעתי, אני חושב שאחרי ההסכם שהגיע אליו עם לשיקלי. לא, מה שהיה שם זה שאם אני מבינה נכון, עמיחי שיקלי ניסה להבין מהילד שקד מה מתגבש, האם יש משהו שהוא לא יודע, אמרה לא, אנחנו מביאים את החוק כמו שהוא. ואז התברר, ואז היא עלתה למליאה, וככה ניסתה להסביר, יהיו 1,600 משפחות שכן יקבלו, אחר כך דפנה ליאל פרסמה שזה פי 2 או פי 3, היא לא יודעת כמה זמן זה ייקח, ואז חבר הכנסת שיקלי הבין שבעצם כל הזמן מרמים. אני אומר לך שאם אני הייתי, אם אני הייתי בליכוד והייתי צריך להחליט, אז הייתי מצביע בהתחלה עם הקואליציה, הייתי מפרגן להם את הדבר הזה, אבל אחרי ההסכם של הילד שקד עם מנסור עבאס, הייתי מצביע נגד. כן. היא פשוט לדעתי עשתה פה גול עצמי. עכשיו, אם היה לה את המידע המודיעיני ששיקלי הולך לעשות מה שהוא עושה, אז יכול להיות שהנזקים היו פחותים, אבל גם לתת את זה וגם... וגם לחטוף משיקלי בסוף, זה בהחלט פרסה, הבעיה שהפרסה עוד על חשבוננו, על כן. חשבון המדינה. תשמעו, היום ראש הממשלה נפתלי בנט מתראיין, ואומר שהוא לא זוכר משבר כלכלי גדול כל כך בתולדות המדינה, הוא מדבר על הממשלה הקודמת שלא ניהלה את הקורונה. אימנואל, אתה גם מרגיש את המבוכה של ראש הממשלה בנט? כלומר, שהוא נזקק יומיים אחרי, או כמה זמן הוא בממשלה, שבועיים, להגיד שכל התחלואים זה מהממשלה הקודמת? נעשה כל הזמן להאשים את הממשלה הקודמת, זה לא רציני, זה היה נראה כמו איזה קמפיין מעוגן שכל שר שנכנס לאיזה משרד מיד התחיל להגיד איזה כאוס הוא גילה במשרד שלו וכל מיני דברים כאלה. אנחנו יודעים שאחרי קורונה בשום מדינה המצב לא טוב, אבל בכל המדדים ההשוואתיים למדינות אחרות אומרים גורמים אובייקטיביים שכנראה המצב בישראל סך הכל די טוב. אז באמת הגיע הזמן להפסיק להאשים ולהתחיל לעבוד. הם אמרו שהם באו לעבוד, אז שיעבדו. בואו תראו עוד האשמה של ראש הממשלה בנט מהיום. תיתכן ההחלטות. שוב אנחנו נעשה את זה עם הסתכלות לא רק רפואית, אלא הסתכלות על ההשלכה הכוללת וביצירתיות, ונודיע לכם. רגע, זה לא מה שרציתי להראות לכם, סליחה. זה מה שהוא אמר על חוק האזרחות, הנה. האופוזיציה פגעה הלילה, פגיעה ישירה בביטחון המדינה, בכוונה תחילה. מתוך איזושהי מרירות ותסכול, הם בסוף פגעו בטובת המדינה. כל מי שהצביע נגד חוק האזרחות, מביבי, דרך טיבי, ועד שיקלי, בחר בפוליטיקה קטנה על פני טובת אזרחי ישראל, והם עוד יצטרכו הרבה זמן לתת דין וחשבון לאזרחי ישראל על המעשים שלהם. מביבי ועד טיבי, לא פחות, דורון. טוב, אוקיי, אז זה מצחיק, כי לבחור בפוליטיקה קטנה, אז איפה היית אחרי הבחירות? למה לא באת ואמרת, חברים, בוא נעזוב את הפוליטיקה הקטנה ונקים ממשלה עם אנחנו, הליכוד, גדעון סער, ליברמן, גנץ, לפיד, מה קרה? איזה חילוקי דעות יש בין האנשים האלה? אני גם שאלתי היום את השאלה הזאת, הרי יש פה דבר מטורף, מוזר עד מטורף, כי התקבע כאן שפוליטיקאי יכול היום לאפר כל הבטחת בחירות שלו, אף אחד לא פוצה פה מצפצף, את כל הבטחות הבחירות שלהם הם הפרו, חוץ מהבטחה אחת שהם לא הפרו, זה לא לשבת עם ביבי. עכשיו, אני רוצה שמישהו יסביר לי למה דווקא את ההבטחה הזאת, הם הקפידו עליה, על כל שאר ההבטחות הם לא הקפידו. עכשיו, אז אתם מדברים על פוליטיקה קטנה,
באמת. צריך גם להגיד, אני לא יודעת, בעצם מה שמנסים לעשות בנט ושקד, ובכלל בקואליציה, להעביר כאילו את המבוכה לאופוזיציה. העובדה שהם לא הצביעו, זה אומר שבעצם לא אכפת להם מהמדינה, והם עסוקים בפוליטיקה קטנה. אבל יכול להיות שהמבוכה היא לקואליציה, אתם קואליציה שלא מצליחה להעביר. צריך להגיד, חקיקה שבמשך שנים עברה מפני שזה הבסיס לקיום שלנו, זה חקיקה ציונית פר אקסלנס. למה ללכת עם גורמים אנטי-ציוניים אם יש לך 30 מנדטים, 45 מנדטים ציוניים שאתה כן יכול ללכת איתם? אימנואל. יש כאן בליים גיים הדדי בין שני הצדדים. הרי מה שבנט אמר עכשיו על האופוזיציה, אפשר יהיה להגיד על הקואליציה בעוד שבועיים, כאשר יוגש החוק שהאופוזיציה מציעה, חוק יסוד, והקואליציה כמובן תדחה אותו בקולותיה, כולל המפלגות הציוניות והימניות שבה, משום שהם לא ירצו להפיל את הממשלה שלהם עם השמאל ועם מנסור עבאס. בסופו של דבר, יש הסכמה שצריך לסתום את הפרצה הזאת, ושאסור שיהיה איחוד משפחות, אבל לכל אחד מהצדדים יש שיקולים פוליטיים שבעיניו הם יותר חשובים, והוא לא מוכן לשלם את המחיר הפוליטי בשביל לסתום את הפרצה הזאת, תוך שהוא מאמץ את העמדה של הצד השני, או מצביע בעד ההצעה של הצד השני. אז מה עושים במצב כזה? מי באמת יותר אשם? אז קודם כל, הממשלה יותר אשמה, כי בסוף אחריות היא עליה. אתם הממשלה, ואם אתם לא מסוגלים להעביר, אם הקמתם קואליציה שלא מסוגלת למנוע את הפרצה הזאת, אז יש לכם בעיה, אז אתם הקמתם קואליציה גרועה. הדבר השני הוא שבמצב כזה הולכים לגישור, צריך לנהל מסע כן. ומתן, זה באופן שאתה לא יכול לצפות לקבל תמיכה מהאופוזיציה בלי לשלם איזשהו מחיר, אז תפתח במסע ומתן ותשלם מחיר. כן. הם ניסו להשיג את תמיכת האופוזיציה רק בבליים גיים. עכשיו, אגב, זה הולך לקרות להם בלי סוף. שמענו עכשיו ששר הבריאות הורוויץ ממרץ הודיע לבגץ שלמשרד הבריאות אין התנגדות למתן פונדקאות לגברים להטאבים. אני לא יודעת מה רם יעשו עם זה, כלומר זה הולך להיות כל הזמן, החוסר האחידות של הקואליציה הזאת, לעומת אגב אחידות מאוד מרשימה באופוזיציה. מחר יושבע הנשיא ה-11 של מדינת ישראל, הרצוג, ואני רוצה לסכם איתכם ככה בזמן שנותר לנו את כהונתו של ריבלין, בואו נראה דברים שהוא אומר, הנה. סדר שבו החברה הישראלית מורכבת מארבעה מגזרים, ואם נרצה ארבעה שבטים מרכזיים שהם שונים במהותם, אלה מאלה שילכו ויתקרבו זה אל זה בגודלם. שבו, בין אם נרצה ואם לאו, מבנה הבעלות על החברה הישראלית ומדינת ישראל משתנה כך לנגד עינינו. טוב, זהו נאום השבטים המפורסם של ריבלין, שבעצם ניסה להיות הדגל של הקריירה שלו, של הכהונה שלו. דורון, אתה חושב איך יזכרו את הנשיא ריבלין? תשמע, אני קראתי ביום שישי האחרון בערך 60,000 מילה על ריבלין בכל העיתונים, וכולם, קודם כל זה היה כתוב מאוד דומה, דבר שני, כולם שם כתבו שהוא היה נשיא מצוין, אולי הטוב ביותר בתולדות המדינה. מה הוא עשה כדי לזכות בתור הזה? אולי הוא לא קראת בשבע, גם בשבע זה היה ככה? לא, לא אנחנו לא הכתרנו אותו כנשיא הטוב ביותר בתולדות המדינה. אז דורון, אתה צריך לקרוא קצת את בשבע. כן, דורון, תמשיך. אני קורא, אבל בארץ, בידיעות אחרונות, גם אצלנו במעריב, בן כספית, כולם כתבו שהוא היה הנשיא הטוב ביותר אי פעם. עכשיו, אני צללתי לתוך הטקסט וניסיתי לבדוק מדוע הוא היה הנשיא, מה הוא עשה שהוא מוכתר כנשיא הטוב ביותר בתולדות המדינה, ואחרי 60,000 מילה גיליתי את הסוד הגדול, למה רובי ריבלין הוא הנשיא הטוב ביותר בתולדות המדינה, הוא שונא את ביבי נתניהו. עד כדי כך. כן, הוא שונא את ביבי נתניהו, ולכן הוא היה נשיא מצוין. זה הסיפור, זה השיח במדינת ישראל היום, זו התקשורת במדינת ישראל היום.
תראה, האמת שהתפקיד של הנשיאות הוא כל כך לא ברור, שאני לא יודעת, אתה יודע, בכל מנהל שנכנס, או כל עובד שנכנס, תמיד שמים לו יעדים, ודי ברור איך למדוד, איך זה יהיה מדיד. בנשיאות זה לא כך ברור, אם הוא מספיק נחמד, מה צריך בעצם להיות נשיא? תראי, כמות הסתירות שהיו בטקסטים האלה, הם צעקו לשמיים, כי מצד אחד הם כותבים, הוא איש ארץ ישראל השלמה, אז הוא יותר ימני מנתניהו, שנתניהו לא יספר לו על ימניות. אבל כאיש ארץ ישראל השלמה הוא התבטא שהוא בא לתת אזרחות לערבים, אבל זה לא מפריע להם אחרי כמה שורות לכתוב שהדבר הכי קדוש לו זה הרוב היהודי. אחרי זה הם אומרים שהוא כבר שנא את נתניהו בשנות ה-80, שהוא בא לוועידת הליכוד ואמר להם יש אחד באמריקה שיבוא ויטרוף את כולכם. אז בוא נחליט. הוא בעד שתי מדינות לשני עמים, הוא בעד רוב יהודי, הוא בעד ארץ ישראל השלמה. אוקיי, אימנו אליך, אני רגע עוצרת כדי שנספיק, אימנו אליך, אתה רואה את מורשת הנשיא ריבלין, מה הוא השאיר? תראי, כשמסתכלים על הנשיאים האחרונים שהיו לנו, אז חוץ משמעון פרס, שהיו איתו בעיות אחרות, אפשר להגיד שנשיא שלא גומר בכתב אישום, זה כבר בונס. שמשלים את נשיאותו ולא הולך הביתה בחרפה, כמו עזר ויצמן ומשה קצב. בסך הכל באמת הציפיות מנשיא הן נמוכות מלכתחילה. לא כל כך ברור מה הוא יכול לתת, אבל אם מסתכלים על ריבלין, על המקום האידיאולוגי שממנו הוא בא, אז הוא בהחלט גרם מפח נפש לאנשים שהיו איתו בדרך האידיאולוגית שלו לפני כן. אפשר להגיד בסדר, נשיא, הוא צריך להיות נשיא של כולם וכולי, אבל גם האימותים מול נתניהו, שזה כנראה באמת הדבר שהכי זכר ממנו, וגם בכמה דברים אחרים, למשל השתיקה שלו בכל הנושא של מערכת המשפט וההשתלטות הגוברת שלה על כל סמכות אפשרית של רשות אחרת כאן במדינה, אחרי שהוא בעצמו בתור חבר כנסת, הוא המציא את המשפט, זה היה אחד הדברים הכי חזקים באג'נדה שלו, והדיבורים שלו נגד חונטת שלטון החוק ורדיפה משפטית של פוליטיקאים, לא ראינו שנשאר דבר מזה במשך הכהונה שלו, ומהבחינה הזאת הוא בוודאי גרם אכזבה. אוקיי, חברים, אנחנו נסתפק בזה. כן, כן, דורון. אני חושב שהוא עשה את כל עונו ואת כל העדתו משנאה, וזה משקף את התקופה שאנחנו חיים בה. אוקיי, אני רוצה להסתייג, אני חושבת שהיחסים בינו לבין נתניהו ידועים ולא היו טובים, אני לא יודעת אם כל מה שהוא עשה היה רק זה, הוא ניסה לעשות גם עוד דברים, אני גם חושבת שנאום השבטים שלו בעצם היה נאום במידה מסוימת כמעט אנטי ציוני, מהבחינה הזאת שהוא הוא לא דיבר על מדינת היהודים, אלא הפך את כולם, ניסה בעצם להפוך את כולם באותה רמה אולי. הוא אימץ את הדעות הנכונות. כן. והוא גם שכח את הציבור המסורתי, צריך להגיד גם את זה. נכון, גם לא נכון לחלק חרדים וחילונים ודתיים, אני גם מסכימה עם זה. אוקיי, חברים, מחר אנחנו נדבר כל כך הרבה זמן, גם על הרצוג וגם על ריבלין. בינתיים אנחנו נסתפק בזה. עמנואל שילה, עורך העיתון בשבע, דורון כהן, עורך העיתון מעריב. תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה לילה טוב. תודה רבה לך, שרה. תודה רבה, לילה טוב. טוב, אנחנו להפסקה קצרה, מיד אחר כך, למה שמים ילדים במקררים בצפון אמריקה? כבר חוזרים. אתמול סיפרנו לכם כאן על אירוע שאירע בסופרלנד, שם קבוצת ילדים מגוש עציון הותקפו בידי נערים בדואים. ההורים פנו למאבטחים שהיו במקום ואלה סירבו לעשות איזושהי פעולה כנגד אותם נערים. העיתונאית והפובליציסטית קרני אלדד פרסמה בעניין פוסט בפייסבוק, ותנחשו מה? פייסבוק חסם אותה. שלום לך, קרני. שלום, שרה, שלום לכולם. בואי, קודם כל תספרי לנו מה כתבת בפייסבוק, מה תיארת שם. פחות או יותר מה שסיפרת על זה שהיו דחיפות וצעקות, הצקות, צביטות, מאיחות, מכות ממש.
ילדים שהגיעו לסף כמעט איבוד הכרה, נכון? נכון. הייתה ילדה אחת שנמחצה והצליחה להימלט ברגע האחרון. מה עוד תיארת שם? קודם כל, שמי שגם לא ראה, שידע מה היה שם באמת. הייתה חטיפת כיפות, נגיד. זאת אומרת, זה היה ברור שזה משהו נגד יהודים, זה לא היה סתם כמה ארסים הולכים מכות בסופרמן. ממש עקפו אותם בתור, היו אלימים כלפיהם, אימו עליהם, היה להם מאוד מאוד לא נעים במשך שעות. זאת אומרת, גם שכל פעם שהם הגיעו למדריכים ולאחראים מטעם הקייטנה והתלוננו, אלה הלכו לאנשים, לאנשי הביטחון של הסופרמן, שאמרו להם בסוד שהם לא יכולים לעשות שום דבר, בגלל שיש תביעה נגדם על הפעם הקודמת שהם הוציאו אנשים שהתפרעו בדרך זו, ואם הם יעשו את זה שוב, הם יאלצו לסגור את המקום. כן. אנחנו שמענו גם על עדות של אחת הנערות שגם נגעו בה בצורה לא ראויה, ועכשיו, אחרי שסיפרת את הדבר הזה, הפוסט הזה נחסם. את יכולה להבין מה קורה פה? אני לא אנסה לדברר את פייסבוק, זה באמת מעל לבינתי, אבל אם אנחנו עושים איזושהי משוואה פשוטה, אז הפוסט שלי דיבר נגד התנהגות לאומנית שמופנית נגד יהודים. אז אם מורידים את הפוסט הזה, אז זה אומר שפייסבוק בעד התנהגות כזאת, זאת אומרת, בעד אלימות נגד יהודים. כנראה, אני לא יכולה להבין את זה בדרך אחרת. מה את חושבת על זה? מה את חושבת את? אנחנו, את יודעת, כולנו משתמשים בפייסבוק, אפשר לומר מכורים לפייסבוק. ובסופו של דבר, הכלי הזה שוב ושוב אנחנו רואים שהוא, או שזה אלגוריתם שהוא מתוכנן ככה, או שיש איזושהי מעורבות אחרת, אבל הכלי הזה ממש יוצר איפה ואיפה, אני אגיד את זה בעדינות. תשמעי, זה מטורלל לגמרי. זה לגמרי מטורלל, כי אם זה היה קורה בחוץ לארץ, היינו אומרים שזה אנטישמי, אבל פה כאילו זה ברור שזה לאומנות נגד יהודים. אין פה, זאת אומרת, אם אני כותבת בעד יהודים, ואני אומרת, מספיק להתנהג באלימות נגד יהודים, איך אפשר בכלל לדמיין שפוסט כזה לא עומד בכללים של הקהילה? הרי הקהילה אומרת, בואו לא נהיה אלימים, נכון? כן. זאת השאלה. אלימים נגד יהודים, ממש אין שום בעיה. כן. אבל שמעתי מישהו חכם מדבר היום, mm-hmm. מדבר על המקרה הזה היום. והוא אמר לי, אחלה. לא על הפייסבוק, אלא בכלל על המקרה עצמו של הסופרלנד. הוא אומר, הילדים האלה שנפגעו בסופרלנד, זאת תהיה להם חוויה מכוננת. והם יגדלו. והם ידאגו שדבר כזה לא יקרה יותר במדינת ישראל. כן, לא יודעת אם זה אחלה, זה לא צריך להיות ככה. א', הסופרלנד לא צריכים לאפשר את זה, המאבטחים במקום אמרו, אין לנו שום דבר, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר כנגד זה, כבר חטפנו תביעה בעניין וכולי. אני מקווה שאפשר יהיה שילדים ישחקו יחד יהודים וערבים, אבל אנחנו צריכים כמובן להגיד לילדים שלנו שלא צריך לעבור לסדר היום על דבר כזה, וממש ממש מצער אותי שבפייסבוק בוחרים להוריד פוסט כל כך חשוב כמו שאת פרסמת. טוב, אבל אנחנו לא מופתעים. רק נאמר שפנינו לסופרלנד, ביקשנו את תגובתם כבר לפני יומיים, עד עכשיו טרם קיבלנו. תודה רבה, קרני דד, שהיית איתנו. אנחנו לעניין אחר לגמרי, חצי הכדור הצפוני סובל מעומס חום חסר תקדים ושובר שיאים, עם כמעט 50 מעלות בקנדה, 35 מעלות במוסקבה, בניו יורק התבקשו התושבים שלא להדליק מכשירי חשמל עתירי אנרגיה, ואלפים פונו בשל שריפות משתוללות. מצטרף אלינו כעת פרופסור עודד פוצ'טר, מומחה אקלים וסביבה, המכללה האקדמית בית ברל. שלום, לילה טוב. פרופסור פוצ'טר, שומע אותנו? שומע, כן. עכשיו אנחנו גם שומעים אותך. קודם כל, מה אנחנו מסבירים? איך אנחנו מסבירים גל חום כל כך קיצוני? והאם זה דבר שלא נמדד, נקרא לזה, 100 שנים האחרונות?
לא רק שזה לא נמדד במאה השנים האחרונות, זה לא נמדד מעולם. כלומר, נשברו בגלל החוזה שיאי טמפרטורות, אם אני לוקח מקום כמו ונקובר, שהשיא הקודם שנמדד בה היה 42 מעלות, עכשיו נמדדו שם 46.5 מעלות. במקומות אחרים היו שיאים כבר של 43, 44, ונמדדו שם 50 מעלות. כלומר, נשברו כל השיאים האפשריים מאז תקופת המדידות, אני מדבר פה על קצת יותר מ-100 שנה. וואו. אירוע בהחלט קיצוני, שהוא מקיף חלקים גדולים בחצי הכדור הצפוני, ולמרבה ההפתעה, אצלנו סביר. איך מסבירים את זה? ממה זה נובע? הכל נובע בעצם מהתנועות הגליות באטמוספירה שמכונות בשם זרם הסילון. זרם הסילון זה זרם שמקיף את כדור הארץ סביב קו הרוחב 60, והפעם הוא יצר פיתול שמתחיל בקו הרוחב 30 ומגיע עד קו הרוחב 70, והוא קלה בתוכו מעל צפון אמריקה רמה. רמה פירושו של דבר אוויר שיורד כלפי מטה, מתמוכך ומתחמם, כמו קומפרסור שיושב לנו בעצם על הראש. אוקיי, אז עכשיו הסברת לנו, אני אקרא לזה בשפה שלי, כי אני לא מבינה בזה כלום, איכשהו את הפיזיקה של הדבר הזה, או את המכניות של זה. אבל למה זה קרה? למה זה לא משהו שקרה בכל, מאז שמודדים את הטמפרטורות? התופעה היא חריגה, ובמזג האוויר אנחנו תמיד, למעשה בכל יום בעולם, אנחנו נמדוד אירוע חריג. כי בסך הכל יש לנו רקורד של 150 שנה. אבל זה בהחלט מדאיג שאנחנו מוצאים כזה רקורד, ושהרקורד הקודם היה רק לפני כמה שנים. כלומר, זה לא תופעה אחת של 150 שנה, אלא זה שיאים שהולכים ונשברים מדי כמה שנים. וזאת התופעה שמדאיגה אותנו. וזאת תופעה שבאה אלינו בשל פגיעה באוזון, למשל? לא בשל פגיעה באוזון, אלא אנחנו נגיד שזאת תופעה של ההתחממות הגלובלית, או ליתר דיוק אני אומר, של ההקצנה האקלימית. כי ההקצנה האקלימית אגב היא לשתי... היא לשתי גם לקור. היא גם לקור. זאת אומרת, אנחנו בהחלט יכולים לחוות בשנה הבאה, בדיוק מאותה סיבה, מאותו זרם הסילון, שהוא הפעם יכלה מערבולת סולארית. כלומר, הוא יחוץ אוויר מהקוטף כלפי קווי רוחב נמוכים יותר, וזה קרה לפני שנתיים וקרה גם לפני 4 שנים. וההקצנה הזאת לדעתך תלך ותחמיר? תלך ותקצין? לדברי רוב המומחים, ואני במקרה הזה מצביע יחד עם רוב הקהילה, העובדות מראות שהתופעות הולכות ומקצינות, הולכות ומחריפות. אבל, כמו שאמרת, אנחנו יודעים בערך 150 שנה אחורה את הטמפרטורות, יכול להיות שלפני 500 או 1,000 שנים גם היו גלים כאלה, והיו להם, בעצם אנחנו נמצאים באיזו תנודתיות שיכולה לחזור על עצמה. היא יכולה לחזור על עצמה. אנחנו יודעים למשל על גלי חום מאוד גדולים שהיו כאן בתקופה הצלבנית. ואגב, הם גרמו פה לשינוי היסטורי, ועל זה כתב ההיסטוריון או הגיאוגרף ההיסטורי המנוח רוני אלנבלום, שבו הוא מתאר את כל נפילת ממלכת הצלבנים האחרונה וההשתלטות של הממלוקים כחלק משינוי אקלימי שגרר בעצם הגירה ממצרים לכיוון ארץ ישראל. מעניין. כלומר, זה קורה אחת לכמה מאות שנים, זה יכול לקרות, וההשלכות הגיאוגרפיות, החברתיות, יכולות להיות גדולות מאוד. האם אתה חושב שאנחנו יכולים להשפיע באיזשהו אופן על התהליך הזה? אנחנו יכולים להשפיע, קודם כל, בזה שאנחנו נעבור לעולם המכונה ירוק יותר, נשתמש בפחות אנרגיה שנחצבת מקליפת כדור הארץ, נשתמש יותר באנרגיה אלטרנטיבית, נפסיק לזהם, ואפשר לנקוט גם בפעולות שימתנו את עליית הטמפרטורות, למשל, בנייה תואמת אקלים, ייעור יותר מסיבי, הפיכת גופי מים בצורה טובה יותר ורחבה יותר כך שהם ימתנו את האקלים. חשוב לציין דרך אגב שהתופעה האחרונה כרגע בארצות הברית ובקנדה היא על רקע של שנות בצורת ארוכות, כלומר גם הקרקע יבשה, ושבקרקע יבשה כזאת מכה גל חום, העוצמה שלו היא הרבה יותר גדולה. כך שאם היינו מוכנים מראש לדברים האלה והיינו נוקטים בתהליכי התאמה,
והסתגלות, היינו יכולים אולי למתן במידה מסוימת את שינוי האקלים. אוקיי, אז אתה דיברת בחלק השני על איך אנחנו אולי באמת נשנה את הסביבה שלנו כך שלא נחוש את הטמפרטורות הגבוהות כל כך, ודיברת בחלק הראשון על הזיהום. מה שאפשר להגיד ככה בכמה משפטים, איך הזיהום בעצם משפיע על הטמפרטורות? אנחנו מגבירים את גזי החממה, ואני אגיד את זה בצורה אולי הפשטנית ביותר והפחות מדעית. גזי החממה מונעים מקרינה ארוכת גל, זו שנפלטת מכדור הארץ, לצאת אל האטמוספירה ואל החלל. והם בעצם קולעים את הקרינה הזו בתוך כדור הארץ, וכדור הארץ מתחמם פעמיים. כך שפעם אחת מהקרינה הישירה, ופעם מהקרינה שאמורה לקרר אותנו, אבל היא לא יכולה לצאת החוצה. כן. זה כמו, ולכן אנחנו קוראים לזה אפקט החממה, כן. כמו חממה חקלאית, שהקרינה חודרת לתוכה, אבל היא מתקשה לצאת כן. החוצה. פרופסור עודד פוצ'טר, תודה רבה שהיית איתנו, החכמנו, תודה, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב וקריר, שלא יגיע אלינו גל החום. אנחנו עכשיו לפסוקו של יום, מצטרפת אלינו אשת התקשורת, אביגיל זית, מקור ראשון, שלום, לילה טוב. לילה טוב, שרה. אז את בחרת לנו שיר לפסוקו של יום, איזה כיף. מה בחרת לנו? כן, אני אקריא שיר של חיים גורי, הוא נקרא מועד בית, זה מתוך קובץ השירים שלו, אף שרציתי עוד קצת, זה הקובץ האחרון שהוא הוציא בחייו. כבר משפט... שהוא אגרוף לבטן, אף שרציתי כן. עוד קצת. אז השיר נקרא מועד בית. אולי תזכה בשעה ההיא כאשר זאת תבוא, היא תיתן לך כיסוי נוסף, כמו מועד בית לסטודנטים, לשינוי הציון. כוונתי לאלה מהם שחלפו במרחק סנטימטרים מהתשובה הנכונה, שפוספסה בלא יודעים. הנחה אחד מחיל ההנדסה ממפרקי המוקשים, שטעות ראשונה שלו היא גם אחרונה. אולי לך, למזלך, שמור מועד בית לבחינה. אולי בכל זאת יש לך תקנה. וואו, זה שיר באמת ממש ממש חזק. תודה חיים גורי על השיר הזה. למה בחרת אותו? מה בו מדבר אלייך? חוץ מזה שעכשיו חושב... מתחילים מועדי בית בחלק מהאוניברסיטאות, או עוד מעט. כן. נכון. אז אני חושבת ש... אני מרגישה שבעיסוק, בעיסוק שלי, בעולם התקשורת, האקטואליה הישראלית, היא כל הזמן מרגישה נורא נורא הרת גורל. הכל מאוד חשוב ומאוד קריטי, ואנחנו כל הזמן במשדרים מיוחדים ובמסיבות עיתונאים ובאיזשהו שטף, שהכל מאוד מאוד חשוב. וחיים גורי נותן איזה פרספקטיבה כזו על החיים, והוא אומר, יש מועד בית, לא הכל כל כך גורלי, אנחנו לא כל הזמן מפרקים מוקשים, ותמונה בזה גם איזושהי בקשה של, של אפשרות, אפשרות לתיקון. לגמרי, לגמרי. אני מסכימה איתך. את יודעת, פעם... נומי שמר טעתה באיזושהי הופעה והיא אמרה, מזל שאני לא מנתחת מוח. אז רובנו לא מנתחי מוח, ואם עשינו טעות, עוד אפשר לתקן, ויש לנו מועדי בית, ואני חושבת שזה שיר באמת מקסים, שככה מבקש לתת לנו פרופורציה, או לבקש כן. את המועד הזה, מועד בית. אני חושבת שזה נכון גם... נכון מאוד, גם לחיים הפרטיים שלנו והאישיים שלנו, זה קצת מתכתב עם התקופה הזו בשנה של שלושת השבועות, מערכות יחסים שאולי בניסיון הראשון לא צלחו, או שעלינו על איזה מוקש, ויש הזדמנות לתקן ולא לשרוף את הגשרים ולא להחריב, כן. אלא באמת לנסות לבנות מחדש. והאפשרות הזאת כן. לתיקון היא קיימת בנו גם בהיבטים הפנימיים והאישיים וגם בהיבטים הכלליים. זה מקסים. וככה שיר... נכון, אביגיל זית, תודה גדולה שהיית איתנו עם השיר המקסים הזה לפסיקו של יום. תודה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן כאמור בשידורים כבר משלוש בצהריים עם הכתרת הנשיא החדש, וגם מחר ב-11 בלילה, שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.